תקשר אותי בבקשה ל-662. קבל. וואלה, יא אבו יונס, יש אל בני אדם מחתרע לא רע. וואלה, עשני את הריק הזה. קבלנו חצים, הם חייבים עוד אינפורמציה לגבי מיקום אפשרי של המתאבד. המתאבד לא בפנים, אני בטוח. הוא מתחבא איפשהו בתוך ירושלים. אני הולך להיפגש עם עשיו. סנפון, אני עוזק. היד הטלפון אחסן. מה עם השלחת כולי נופי של סייל? אני מתחבא להתפוצץ במרכז רחוב קינג ג'ורג' לפני 15. דמי אברהים באל-ג'זירה. בחולו למסארי. אחו, סנפור. בעיני שסבאלי הייתה בעתק. צריך שעשה בזביל אותנו לפגישה הבאה של המפורן. הוא יכול לגדול, להתברג באל-אקצה, לא חבל להקריב אותו? שלושה חודשים העביר כסף מתחת לאף שלך. עוד מנסה להגן עליו? תוכל למחס אלקטריס, הכל עצור! מוין ווין. סנפור, חביבי. כיפק. כיפינטה. So one thing I knew already about this Sebastian.